פרק ג' ותאמר לה נעמי חמותה, ביתי, הלא אבקש לך מנוח אשר ייטב לך. ועתה הלא בועז מודעתנו, אשר היית את נערותיו, הנה הוא זורע את גורן השעורים הלילה, ורחץ וסחת ושמת שמלותייך עלייך, וירדת הגורן, אל תוודעי לאיש עד כלותו לאכול ולשתות. והיא ושוכבו, וידעת את המקום אשר ישכב שם, ובאת וגילית מרגלותיו, ושכבת, והוא יגיד לך את אשר תעשין. ותאמר אליה, כל אשר תאמרי אלי אעשה. ותרד הגורן ותעש ככל אשר ציוותת חמותה. ויאכל בועז וישת, ויטב ליבו ויבוא לשכב בקצה הערמה, ותבוא ולט, ותגל מרגלותיו ותשכב. ויהי בחצי הלילה, ויחרד האיש וילפת, והנה אישה שוכבת מרגלותיו, ויאמר, מי את? ותאמר, אנוכי רות אמתך, ופרסת כנפיך על אמתך, כי גואל אתה. ויאמר, ברוכה את לאדוני ביתי, היטבת חסדך האחרון מן הראשון, לבלתי לכת אחרי הבחורים, עם דל ועם עשיר. ואתה, ביתי, אל תראי, כל אשר תאמרי אעשה לך, כי יודע כל שער עמי, כי אשת חיל את. ואתה, כי אמנם כי גואל אנוכי, וגם יש גואל קרוב ממני, לי הלילה, והיה בבוקר, אם יגאלך, טוב יגאל, ואם לא יחפוץ לגואלך, וגאלתיך אנוכי, חי אדוני, שכבי עד הבוקר. ותשכב מרגלותיו עד הבוקר, ותקום בטרם יכיר איש את רעהו, ויאמר, אל יוודע כי באה האישה הגורן, ויאמר, הביא המטפחת אשר עלייך ואחוזי בה, ותוחז בה, ויעמוד שש שעורים, וישת עליה, ויבוא העיר. ותבוא אל חמותה ותאמר, מי את ביתי? ותגד לה את כל אשר עשה לה האיש, ותאמר, שש השעורים האלה נתן לי, כי אמר אלי, אל תבואי רקם אל חמותך. ותאמר, שבי ביתי עד אשר תדעין איך ייפול דבר, כי לא ישקוט האיש, כי אם כלה הדבר היום.